אנחנו מתחילים הערב עם פינה חדשה, היא נקראת הם לא אנשים רעים מבחירה, פשוט אין להם הרבה בקופסה. הם לא אנשים רעים מבחירה, פשוט אין להם הרבה בקופסה, הנה זה בא. אני חושב שחוק ההסדרה זה החוק הכי מוסרי שיש כאן. אני מספר על מה מדובר, הרי לא, מה חוק ההסדרה בעצם עושה? הוא מפריד את הבעלות על הקרקע לבין השימוש בה. זה הסיפור. עושה עוד דברים. עכשיו דקה, עכשיו הרי הערבי הזה, עכשיו מה הוא יעשה בקרקע? הוא יקבל, הוא לא יגדל שם עננה. אנחנו בונים בארצנו, אנחנו ריבונים בארצנו, הכנסת היא סמל הריבונות, בית המשפט האלו, מה זאת אומרת את עמדת החוק? החוק זה אנחנו. בג"ץ הוא לא מעל הריבון. וצריך כבר להתרגל לזה. אף אחד לא בחר בו להיות מעל הכנסת. אוקיי. אף אחד, צריך להבין את זה, אף אחד. יש פה ריבון, זה מדינת ישראל, זה הכנסת. הוא לא הסמיך אותו העם להיות מעל מי שבעצם צריך לנהל את המדינה. עכשיו, דרך אגב, זה ההיגיון הכי נכון לכל הצדדים. אבל מה עושים? הרי שמים את ההיגיון בצד, זה לא חשוב, העיקר עושים. עכשיו, אני שואל, איזה תועלת יש למישהו מכל הסיפור הזה? חוץ מכל השמאלנים שנהנים עכשיו, שהימין מסוכסך בינו לבין עצמו. מה קרה פה? מה קרה פה? באמת, מה קרה פה? איך נהיה שהאנשים האלה מנהלים את המדינה? איך נהיה שהם בטלוויזיה בכלל מדברים נגד בית המשפט? איך נהיה שהם מפרשנים גידולי ננה? למה אנחנו לא נהנים, השמאלנים? למה ננה למה? לואיזה, שיבה, מה החלטת ננה? דווקא, אתה יודע. ננה זה ערבי? הוא ערבי. כן. פעמיים עין במילה, מאוד ערבי. אלא אם כן זה ברצף ואז זה יידיש, או משהו, היה לו. לא מבין את זה. שננה ביידיש זה שם. לא מבין איך זה עובד. ארבע עין ברצף. ולא רק שלושתם, בכלל חברי הכנסת שהצביעו השבוע בעד חוק ההסדרה. עד היום אנחנו לא הבנו למה אנחנו צריכים לחזור כאן באולפן שבוע אחרי שבוע על מושגים בסיסיים שהם שמעו בשיעור אזרחות בתיכון. יחסים בינלאומיים, והפרדת רשויות, ושלטון החוק, ועריצות הרוב, וזכויות המיעוט, ואורן, תוציא את זה מהמחדד, בסוף אתה תיפצע. מעולה. צחוק מהול בכאב. מאוד. אבל השבוע אחרי שהקואליציה העבירה את חוק ההסדרה שמאפשר למדינה פשוט לקחת אדמות פרטיות של פלסטינים ולתת אותם ליהודים, ואחרי כל מה שהם אמרו בתקשורת, הכל ברור. הם לא אנשים רעים מבחירה, פשוט אין להם הרבה בקופסה. הרי יש את המשפט המוכר באנגלית, Don't assume bad when stupid is enough. או כמו שמירי רגב תרגמה אותו. מה שווה התאגיד אם אנחנו לא שולטים בו? לא, זה לא משנה, לא משנה. לא משנה, מה שחשוב זה שאנחנו טעינו, ועוד לא מאוחר לתקן. כל מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה להסביר למירי רגב ולאקוניס וליוב קרא ואמסלם ולכל החבר'ה את יסודות הדמוקרטיה לאט כדי שהם יבינו, וככה אנחנו נציל את עצמאות התקשורת ובית המשפט ואת שלטון החוק ואת זכויות המיעוטים ואת היחסים שלנו עם העולם. קדימה, תסבירו להם ככה שהם יבינו. צריך להסביר לאנשים האלה ששולחים את דוד ביטן ודודי אמסלם, שהם שולחים אותם לייצג אותנו, שזה פשוט מאוד. מריץ' וראץ' יוצא ריץ' ראץ'. מביטן ודודי יוצא בדודי. קמים מאמינים לקסמים, אז נסביר להם מה הבעיה בתוכנית שלהם בעזרת קסם. שימו לב, יש לי פה 2.5 מיליון פלסטינאים שאני עומד להעלים. ככה, הוקוס, פוקוס, ביבי, בוקוס. איפה הם? לא, לא. הם עדיין פה. טוב. בואו ננסה משהו אחר. לקסם הבא אני צריך את אבו מאזן ומסור. אני אומרת, איך למדתי אנגלית? איך למדתי אנגלית שהייתי קטנה? במקלחת, באמבטיה. לא, לא, לא. אנחנו למדנו עם מיסטר קשטן, זה היה הכי פשוט, הכי ברור. I have a melon, this is my melon, you have a melon too, נכון? ככה צריך להסביר את האחריות הישראלית על יהודה ושומרון. I have a country, this is my country, you don't have a country, so go away. יש לך כאילו... מה אתה רוצה, לדבר על זה? כן. את יושבת על כיסא או על סוס עכשיו. חמוד. אבא, את אבא של מי... האוקף למטה מחזיק אותי טוב. כן, מה שעוזר להרבה תלמידים חלשים זה חרוזים כאלה שעוזרים להם לזכור דברים. אז אולי גם לקואליציה שלנו זה יעזור. נגיד, פלסטינים תספח, סופך להתייפח. אם ערבים מכות ספג, אתה תהיה מחר בהאג. שלטון זר על אוכלוסייה אזרחית באמצעים צבאיים וממניעים דתיים יוביל באופן בלתי נמנע להתפרקות החברה מערכיה, כפי שאנחנו יודעים, בתהליכים האנטי-דמוקרטיים שעוברים על החברה הישראלית. משהו עם חלילית, לא יודע, לא... חלילית. גם חללית, גם חללית.
פלנלית יכול לעבוד. פלנלית יכול לעבוד. זה מקסים. אלוהים, אתה קורא לך היום. פי תיאטרון. שאלה. פי. זה המוח שלך. וזה המוח שלך כשאתה על מירי רגב. כשיגיע העונה, אני אסביר לכם על הוותיכים את דוד ביטן. אני אנגב את זה עם שני מיליון פלסטינאים. זה אפק שהמטאפורת פרופס שלך מתערבבות. לראש הממשלה שלי שלושה תיקים, שלושה תיקים. לראש הממשלה שלי, לולא היו לו שלושה תיקים, לא היינו נכנסים לעזה בקיץ. הסבר, אפשר להתחבר לזה, אפשר להבין את זה. כחלון, אי אפשר גם וגם. אם אתה יושב בממשלה, אתה אחראי. אני אסביר לך, זה כמו עם השועל והכרם. אתה יצאת לבחירות עם עקרונות וקיבלת הרבה מאוד מנדטים, ואז רצית את התיקים היפים שבתוך הממשלה. אבל ביבי הוא השאיר פתח צר, לא יכולת להיכנס עם כל העקרונות האלה. אז צמת, השלת את העקרונות מעליך, הכנסת רק עם המנדטים, ובפנים קיבלת תיקים. עכשיו יש לך כאב בטן, אבל אתה כבר לא יכול לצאת עם כל התיקים האלה, במיוחד כשביבי מחזיק לך את הענבים. אני מציעה להקריא לחברי הקואליציה את הספר, שבאמת עוזר להסביר להרבה בני נוער, דבר עם ילדיך על ימין, כדי ללמד אותם איך לעשות ימין בטוח. כי, תקשיבו, ימין יכול להיות דבר נפלא. ימין יכול להיות דבר יפהפה. אבל חשוב לעשות ימין כמו שצריך. לעשות ימין עם הבן אדם הנכון. ואם אתם רוצים להתנסות בימין קיצוני יותר, אז חשוב שתהיה לכם מילת ביטחון למקרה שתלכו רחוק מדי וצריך לעצור. ומילת הביטחון היא הג. הג זאת מילת ביטחון. אפשר להסביר את הבעייתיות בחוק ההסדרה לאורן חזן במונחים שהוא מבין. לא כל גבעה היא זונה, וזה ששילמת כסף לא נותן לך זכות לעלות עליה. וואו. לא על אף אחד, הוא רק סיפק לאחרים. כן, אני בדיוק פגשתי את המחלקה המשפטית פה לפני התוכנית, והסבירו לי שהרבה דברים יורדים בגלל הצנזורה, אני מבין שזה אחד מהם. לא, לא, הנה, אני הצלתי לך את זה כרגע. אוקיי. אחרת אני אפגוש את המחלקה המשפטית אחרי התוכנית. אחרי התוכנית זה כשהם כועסים. קרימה מההסברים של אנשי הליכוד והבית היהודי על חוק ההסדרה, מסתבר שלא כולם שם מבריקים. בואו נסביר להם, אנחנו לאט, כמה שיבינו, מה זה דמוקרטיה ואיך זה עובד. סופר נני, סופר נני. אני אומרת, בוא נביא את סופר נני. היא יכולה לבוא ולהסביר להם למה צריך להקשיב לבגץ. אבל תכלס, היא גם צריכה לבוא ולהסביר לבגץ למה הוא צריך להשקיע בהם יותר, ולבלות איתם יותר זמן איכות אחד על אחד. לפעמים כל מה שחבר כנסת צריך זה חיבוק ממרים נאור. כמו שסופר נני אומרת, אין חבר כנסת טיפש, יש חבר כנסת שטיפש לו. צריך להסביר להם את זה כמו שמסבירים מה זה נבדל לנשים ולשחקנים בקאמרי. אז פה זה המתקיפים לצורך העניין, אוקיי? ישראל, ופה זה הפלסטינאים שמתגוננים, ומדי פעם הם מוקצים במתפרצות. ביניהם יש קו דמיוני, נקרא לו הקו הירוק, סתם. אם חוצים. כן, אז אם החלוץ, זאת אומרת, פעם זה היה חלוץ, היום זה מתנחל, עובר את הקו ומוסרים לו כסף כדי לבנות שם, זאת עבירה והשופט יעניש אותך. כחלק מחוק ההסדרה, אז דתיה בן דורי מחויבת לשנות את המילים לשיר ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת ל... אני בניתי בית בארץ ישראל ואו על קרקע פרטית בשטחים בבעלות של פלסטינים. אז יש לנו בית ויש לנו כביש ויש לנו עץ בארץ ישראל ואו על קרקע פרטית בשטחים בבעלות פלסטינים. שרי הימין, אולי הם חושבים שראש הממשלה הוא זה שמנהל את המדינה. אז תנו לי להסביר לכם. מי מנהלת את המדינה? קוקו! אפשר להסביר לח"כים מהליכוד את המציאות בעזרת בובת גרב, כי אלה הם יקשיבו, כי הם יחשבו שזאת שרה רגע אחרי שהיא זרקה את הנעל. מה שיקרה עם חוק ההסדרה זה כמו אבן ירום מספריים. הם מראים לך נייר שאומר שהקרקע שלהם, ואז אתה גוזר אותו עם מספריים, ואז הם זורקים עלינו אבנים. תראו, חברים, לפעמים לאנשים קשה להבין סיטואציות, אז פשוט צריך להסביר להם את זה ברור. תראו, עמונה זה בית של מישהו אחר. אתם לא יכולים פשוט להגיע לשם, כאילו זה הבית שלכם. אני מבינה שאתם רוצים ללכת לשם, אבל יש דרך. צריך קודם להתקשר, לברר שהאימא של מי שאתם רוצים לבוא אליו, היא בכלל מסכימה לכם לבוא לשם היום. אולי לא מתאים לה לארח אתכם שם הרגע. אולי היה לה יום קשה בעבודה. אולי יש עוד אורחים של ילדים אחרים, והיא לא פתחה עדיין צהרון אצלה
עוזרת, ואולי לפעמים אפשר לארח אצלכם ולא רק אצלנו, כל הזמן אצלנו. ואם כבר באים, אז תשאירי רק את הילד ותלכי, כי אני לא חברה שלך. בסדר, זה רק הילדים חברים, את הבנת את זה, אמא של דותן, את הבנת. היא משאירת, היא לא אוקיי, תודה רבה לכם. באמת, יופי של עבודה. לימדנו את הח"כים מהליכוד והבית היהודי, מושגים בסיסיים בדמוקרטיה שחשבנו שהם למדו כבר בבית ספר בשיעור אזרחות. בשבוע הבא נעבור למתמטיקה. לספח לישראל 2.5 מיליון פלסטינים, זה כמו לדחוף לעצמנו בדיד מאוד מאוד ארוך.